אדם. לא קלה היא הדרך להגיע למושלם, באחדות ואמונה נכבוש את העולם, אל מסלול אמת נצעד יחדיו כולם. יצאנו אל הדרך עם עוצמה ואהבה, לחפש את האור שימלא את הנשמה, והיא זועקת לרצון של השפעה ונתינה, בוכה ומתפללת ליוצר וליצירה. זועקת היא מתוך מלבושתה, קוראת לשלום בינך לבין העולם. אשלח את השכל, ישוע מגיע, כי בשבילך בכלל נוצרה כל הבריאה. אלוקיי, עשה שננווט את דרכנו בתום לבב, נשליט שלום, פשטות וענווה, נבטל את משטר הכוח, כי אין בו צורך בעולם של אהבה, נייסד חברה פילית שמעולם לא הייתה, יקום של גאולה. מדומיינים אנחנו, השם יהיה בעזרנו, לעשות מן החלום מציאות. זועקת